How y'all doing tonight? פתאום המון אנשים התחילו להגיד, אוקיי, וואו, מי זה האיש הזה? צריך להכיר גם את המוזיקה שלו. יש את השירים האלה שאני שומעת פעם שנייה ושלישית, ואני בוכה. אני בוכה. מלא ועשיר ומבין ורגיש וחבוט ושבור. Your picture. של בית ספר לכתיבת שירים כזה. דניאל ג'ונסטון. הוא לא ידע אחרת חוץ מלכתוב שירים שהיו רוב הזמן מושלמים ומאוד קליטים והמנוניים מבחינת הלחן שלהם, ובו זמנית הוא לא ידע אחרת מאשר לתרגם אותם מבחינת שירה וביצוע למשהו שיהיה קשה לאנשים לתפוס אותו, ושהוא לא יהיה משהו שאפשר יהיה לנגן ברדיו. דניאל ג'ונסטון היה מפעל חיים ממש עצום מתוך המרתף של הבית של ההורים שלו, שבו הוא היה ויצר. הוא פשוט כל הזמן תקשר דרך היצירה שלו. מנגן, ושר, ומקליט, ואז הולך לצייר משהו. ואז שנייה מצלם משהו במצלמה שלו, ועורך את זה, ומניח את הבצד, ואולי מצלם את עצמו. הוא לא יכול להפסיק. הוא חייב להציל את עצמו. אני סקרנית אם הוא גם בוכה וצורח בתוך זה לרגעים, ומאבד את זה, ואז גם מעיף מלא דברים וכזה. כמו שהוא גם כזה רגישי. אבל יש שם כל כך הרבה אנרגיה בפנים, שכזה הולך להתפוצץ כל שנייה. Oh my Lord, I am so bored. כאילו שם, זאת אומרת, הוא היה מקליט את זה והיית מקבל את זה במרחק הזה ממנו. נגיד אם פה הלב שלו, אז פה היית מקבל את זה. במרחק כלום. הכל הרגיש כל כך מיידי ברגשיות שלו וכל כך לא מעובד. ואני חושב שזה החיבור הגדול של האנשים אליו. גם כשהוא כאילו יושב בתוך תבנית של שיר, הוא תמיד שובר אותה, הוא תמיד דופק את הטיים, הוא תמיד דופק את המבנה של השורות, הן תמיד דפוקות. אני מרגיש שכשאני מבצע את זה, אז אני נשטף באנרגיה הזאת, שהיא אנרגיה חופשית. הורגלנו לחשוב המון על גימור ועל מה נחשב יותר טוב ומה פחות טוב, ומה יותר יפה ופחות יפה, ודניאל ג'ונסטון משנה את התמונה למה יותר אמיתי ומה פחות אמיתי. כאילו, האמת היא נראית לי הרבה יותר משמעותית מהיופי, בזכותו הבנתי את זה. לגעת בנקודה, לא ללכת מסביב, שזה איפה שכואב, שזה איפה שבוכים. הוא נותן לנו לגיטימציה להגיד, אוקיי, גם אם אני לא יודעת עדיין מה האסתטיקה שלי ומי אני, זה לא משנה, אני קמתי בבוקר, אני רוצה לפתוח את הפה, יש לי מה להגיד. Every time I think about you, love comes down. But you still not around. המפגש הראשון שלי היה כי ראיתי אותו ונמשכתי לכיוון של האנשים שהיו סביבו. הוא חתם שם על הספר שלו, Space Ducks, אז הוא חתם פה בתחתית הספר, ופה הוא החליט שזה לא שחור מספיק, שהמכתשים בירח צריכים להיות מכתשים, אז הוא מילא את השחור פה ופה. הרגשתי שיש שם איזה משהו שאני יכולה מאוד להזדהות איתו, והספר הזה הפך להיות אחד החפצים האהובים עליי. Oh, hi, how are you? Oh, you're that frog. That's pretty entertaining. How you doing? רואים את האדם המבוגר פוגש שוב את האדם הילד, והם מנסים לשמור אחד על השני ממש בעוז. The sun shines down on me. I feel like I have to earn it. The sun
יש פה פשוט חטבת יצירה ו... ולקום כל בוקר ולעשות אותה. בלי להתנצל. מרגיש שיש שם איזה לב שבור שכל הזמן יוצא ממנו איזה שתיל חדש, איזה נבט חדש, כל פעם נולד איזה משהו חדש מתוך השבר. הוא מצליח לבטא דברים שהלוואי שהיה לי את האומץ או את חוסר המודעות בשביל לבטא אותם ככה. כאילו פשוט הרצון להגיד את זה, פשוט הרצון להגיד את הדברים, כאילו, שהם הכי כואבים או הכי אוהבים, הכי פיור. Thank you.